אנחנו במונית בדרך לאיטליה, שמשם אנחנו נעלה על רכבת של 3.5 שעות. אנחנו שם בעוד 5 דקות. אממם? Yeah. I told you when we get there in 5 minutes on the train we cannot eat in the taxi. אוקיי? ואתם מוכנים? כי אני ממש מתרגשת שאנחנו עוברים לאיטליה. כאילו רק אני מתרגשת פה. עוברים לאיטליה, נכון? זה פה? הנה עכשיו. מרסיה ביאנטו. כן, מוכנים? איטליה! איטליה! טוב, אחרי נסיעה של חצי שעה די סיוט, ארי, אפשר לספר להם מה קרה באוטו? ארי הגיע באוטו, איזה כיף. הגענו לרכבת פה באיטליה. אנחנו הולכים את הרכבת מעיר שקוראים לה עיירה, שקוראים לה ונטימיליה, היא ממש על הגבול עם צרפת. כאילו איזה הבדל בין הצרפתים לבין האיטלקים? רק עוברים לאיטליה, הכל ג'יפה. אנחנו מתים על איטליה, אבל הכל פה, באמת, לא מתוחזק, מתפורר, הכיסאות מתפוררים, הכל פה ג'יפה. כרגע אין מזגן, אני מאוד מקווה שיהיה. התחלנו לנסוע, ונהיה לי מבטא איטלקי. מה שטוב זה שאין בגדול אף אחד איתנו פה בקרון. לקחנו קרון קטן, יש שתי סבתות שיושבות מקדימה, שכאילו הן סבתות, אז בטוח הן מחוסנות, נכון? אנחנו נוסעים עכשיו לאורך החוף. עד לעיר שקוראים לה סבונה, בסבונה מחליפים רכבת שנוסעת צפונה לכיוון טורינו. אנחנו הולכים למקום שקוראים לו פוסטאנו, ושם אנחנו נהיה לילה אחד, ומשם ניקח רכב וניסע לשתי לילות אזור של עיר שקוראים לה אלבה. אוי, הם נוגעים בפח. יאללה, איטליה. בנוסף להכל, מטפטף מים מהמזגן. מטפטף מים מהמזגן שלא עובד. קשוח. וסופיה בורחת, רגע. הגענו לפוסאנו, או פוסאנו? פוסאנו. מקום מאוד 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 קטן. כשאתה יוצא יש שלט עם מספרי טלפון למוניות. משמות של הנהג. אבל זהו, זה לא לתחנות, זה כאילו ממש לבן אדם. ואתה מתקשר אליו לנייד. בקיצור, התקשרתי למישהו, הוא לא יודע אנגלית, הסתדרתי עם החצי איטלקית, חצי צרפתית שלי, הבין אותנו. אין פה מונית כאילו מספיק גדולה לשישה אנשים, אז אמרתי לו, לא, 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 אבל אנחנו שני מבוגרים וארבע ילדים. אוקיי, בסדר, בסדר, נכניס אותה. שאלי אותו עם אשתו, יבוא על האחים לארוחת צהריים. וואו, אולי אימא שלו, עדיף אימא שלו. עדיף אימא שלו. איך היה לכם ברכבת? היה סבבה, חוץ מזה שאריה גם הקיעה? כל הכבוד, אריה, פעמיים. כיף, כיף. דן, איך אני מרוגשת? וואו, איזה יופי. איך אני אוהבת את איטליה ואת המקומות הקטנים האלה. מה, הגענו? לא יכול להיות. וואו, הגענו למלון פלאצו, ריגיני או משהו כזה, ואנחנו כבר שבוע וחצי מחכים לשתות קפה איטלקי אמיתי. וואו, אני לא מאמינה שעשינו את זה, עידן. אנחנו אלופים, ארבע ילדים קטנים, ארבע מזוודות, עגלה ברכבות, אנחנו משוגעים. שתי רכבות. שלוש פעמים מכות. אחד מונית. קקי אחד לא היה, אבל עברנו את זה בלי קקי אחד. הקיים. שתי קיים. אחד זה לא אינו, לא אינו. לאיטליה יש כזאת, ואחרי שמה שאני רואה. אוקיי, אנחנו נעשה עכשיו סיור חדר, אוקיי? וואו, איזה חדר מדהים! What? אמבטיה. What should I see? זה נראה כמו טלפון, אמבטיה. אמבטיה? הילדים שלך נראה כמו טלפון. וואו! זה נראה כמו טלפון. אומייגאד, איזה חדר אמבטיה. אני רוצה כזה בבית שלי. אני אשן פה, אתם תשמעו שם. איזה יופי פה. וואו, החדר מדהים. כן, אז יודעת, אנחנו נוכל להיות פה בג'קוזי ולעשות ג'קוזי ו... לא. אפשר לחזור לפה פעם אחת, רק אני ואתה. הייתי בג'קוזי! אבל איזה כיף, אתם יכולים לישון פה. אבל נראה לי זה יותר קטן, נראה לי מישהו צריך לישון. לא, לא, נראה לי אף אחד לא צריך לישון איתנו. יצאנו לטייל. איזה מקום מקסים, באמת, כל כך קטן, כמו שאני אוהבת, אני מתה למקומות הקטנים האלה, פשוט מהמם פה, הכל כזה שקט, רגוע, קצת רדום אפילו, איזה מהמם, יו,
זר. רגע, צריך לשמור עליה הזאת, זאת היא מסוכנת. וואו, חייבים, יואו, יש פה חנותיקים, רגע, מה נשמע? מה קורה? רגע, רגע, היא גם פתוחה, מה קורה? הנה, הנה, סופיה רוצה תיק. סי ביי. אתם לא מבינים כמה זול פה. יש פה 4 מסעדות, כל אחת באותה רמה. הנה, יש פה... קוראים פורט? מבצר. וזה הרחוב הראשי, ותראו איזה מדהים. טוב, בקיצור, חנות משקפיים. נכנסתי, הכל 50%, עכשיו כאילו מותגים, נגיד סתם, קנזו, סטלה מקארטני כזה, 50%, ועוד התווכחתי איתו, אמרתי לו, אני הולכה לעשות משהו, זהו, הוא התקשר לבוס שלו, עשה לי עוד מחיר. בקיצור, קיבלתי משקפי שמש ממותגים במחירי, באמת, בושה להגיד כמה שילמתי עליהם, באמת שזה בושה. ודברים מיוחדים, ג'יי פלוס, שזה מותג איטלקי שאני מאוד אוהבת, ויש אולטרה לימיטד אדישן, משהו, רגע, רוצה לראות? דן כל הזמן אומר שאני צריכה דברים מיוחדים, אז אתה תראה, אתה תגיד לי אם זה מיוחד, כן או לא. איזה פחד. אבל מדהים, מדהים, איך אני אוהבת גם לקנות דברים במקומות כאלה, שכאילו אני יודעת שלאף אחד לא יהיה כזה. יפה. איזה יפה, אה? פיה נרדמה בעגלה, אחרי שהם היו בפארק, לקחנו אותם לגינה כזאת, שיחקו מלא. יש לנו בעיה. עם PCR, אין פה מקום, שום מקום לעשות PCR. כל בית מרקחת יש בדיקה, אבל זה אנטיג'ן. איך קוראים לזה בכלל בעברית? הבדיקות המהירות האלה, שהן לא באמת נחשבות? אני לא יודעת מה ההבדל, אבל לא משנה. אנחנו ממש בבעיה, מחר בבוקר אנחנו נהיה חייבים לצאת לעיר ליד פה שקוראים לה קוניו, ובגדול להתחנן שיעשו לנו את הבדיקה, כי זה רק עם קורינו. אז שתינו קפה. חייבת לציין, באמת, הקפה הכי טוב ששתיתי בחיים שלי זה פה, בכפר הזה, פוסאנו. תבואו לפה רק בשביל המקיאטו, אני נשבעת. ראיתי חנות של תיקים. עכשיו, הם היו צריכים תיקים חדשים לשנת הלימודים, ויש מותג שקוראים לזה אינביקטה, האמת שאף פעם לא ראיתי את זה בארץ, זה מותג איטלקי. כשאני הייתי בתיכון, זה היה הטרנד שכולם רצו תיקים של אינביקטה, אנשים היו נוסעים לאיטליה. רק בשביל, לא רק בשביל, אבל היו חוזרים עם תיקים כאלה. קניתי לליה תיק של אינביקטה, גדול, שיותר גדול ממנה, ואריה, סתם, לא באמת, אבל אריה הייתה צריכה גם תיק, ותראו איזה תיק מהמם, אני חושבת של אריה, של איסטפאק, בואי. אני מצאתי את זה, אני... באמת, הוא מהמם. הוא של קומיקס, קוראים לו קומיקס. גודל מושלם לתיק לגן, תדגמני, תראי לנו, איך מדגמנים תיק? אני יודעת. איך, תראו לי, תראו לי. בואו, תדגמנו לי ביחד. אני בינתיים בזבזת זמן, מחכים לעידן. כל הכבוד, עכשיו סיבוב. יפה. אנחנו פה, אתם יודעים מה זה המבנה העצום הזה? ארמון של פעם. נכון, ארמון של פעם. יש פה ארמון של פעם. ארמון זה פאלס, איך אומרים קאסל? טירה? נראה לי טירה. תכלס, עכשיו שאני חושבת על זה, אני לא ממש יודעת מה ההבדל בין פאלס לקאסל. קיצור, אנחנו מה זה בבלגן עם ה-PCR, יואו, אני ממש הולכת להתחנן. נראה לי אני הולכת כאילו להדליק את העיניים ולעשות שאני אבכה. נראה לי אני באמת אבכה, זה לא יהיה בכאילו, נראה לי באמת יצא לי בכי אמיתי אם לא נעשה בדיקת PCR. הנה, אני מתחילה לבכות, רק חושבת על זה. אתם יודעות מה קורה אם לא יעשו לנו את הבדיקת קורונה מחר? כן, מה את אומרת על זה? עידן, מה ההבדל בין הטירה לארמון? זה לא ארמון. ארמון זה מפואר. הבנתי. זה ההבדל? זה רמת הפאר? כי היה לנו פה דיון מאוד אינטנסיבי על הנושא. כי הם לא רוצות שתראה מה קנינו. מה קניתם? ככה זה נשים, אתה משאיר אותנו לבד, אנחנו קונות. תביא את הוויזה שלך, ליה. תביא את הוויזה שלך. הוויזה בטלפון שלי עכשיו. What's the problem? סופרמן? אנחנו, עידן, יש לנו בעיה. לא הזמנו מקום לארוחת ערב, ולא הזמנו ארוחת בוקר. סופרמן! תקשיבו, זה הולך להיות ארוחת ערב שאתם בחיים לא תשכחו. מתחיל גשם, יש רעמים וברקים, אנחנו יושבים במקום הכי מטורף ever. אני לא יודעת איך להראות לכם. פה יש כיכר, המסעדה היא בצד השני של הכיכר. בדרך כלל יש שולחנות בכיכר, אבל בגלל שעוד שנייה הולך להיות מבול, אין אף אחד, זה רק אנחנו. אנחנו מתחת לגג, אז גם אם יהיה מבול הכל טוב. הרגע היה פה ברק ממש גדול, בוא נשמע, בוא נשמע. יש
יש פה כל כך הרבה פוטנציאל להיות הערב הכי רומנטי של החיים שלך. אני מציע לך נישואים היום. לגמרי. תראו איזה יופי. לא, לא, קודם כל אני אגיד לך. וואו. קודם כל ש... נו. אז בואו, אני אתן לך חישור לשכחת. צריך שיהיה מרובע. אה, ובכלל, אבא עושה להם פה ברבורים מנייר. אם היינו בדייט, היית עושה לי גם ברבור בגשם. אוי, זה דווקא מתאים, יש פה מבול, אפשר לשים. נכון, אפשר לשים את הברבור. השלולית. הוא משחה? אני לא חושבת. עכשיו, קיבלנו את האוכל, והאוכל מדהים, מדהים. זה מה שכיף באיטליה, אתה יכול כאילו... לא משנה לאן הולכים. האוכל טעים. Let's show everybody. אוי, איזה קינוחים. פנקוטה, טרטה נוטלה, ונקצ'ולטלה, ו... טוב, אחד הערבים שהכי נהניתי בהם, האוכל היה מדהים. תנחשו כמה עולה כל קינוח, כאילו גם זול פה באמת בטירוף. כל קינוח 4 יורו. ומה שאני רוצה לעשות זה לרוץ הביתה, כי קר לי. נכון, נהיה קר. גם הביאו להם סוכריות למחר, היו ממש חמודים. סופיה, שאתה הייתה באינסטגרם שלך? אוי ואבוי, היית באינסטגרם? איזה פחד, בוא נראה שהיא לא העלתה איזה תמונה. לילה טוב.